מה קורה? בסדר. אתה נראה מאוד מתרגש. מאוד. כן, רואים את זה בעיניים שלך, בהתלהבות, ב... עשיתי כל רכבת הרים, ואני לא חושב שיצא לי ככה לפמפם. הבנתי אותך. אוקיי, סבבה, מגניב, מאיפה אתה בא אלינו? פתח תקווה. אורייט, ומה אתה חוגג? 16. 16? כן, ב-5, יום שישי נראה, כן. זהו, אתה כבר זקן. זה הוחלט. אוקיי, מגניב, אז אנחנו נתראה בשמיים, הולכת ממש מגניב, תנקי. מה קורה? סבבה, היה עד הכיף. היית מדהים, תן כיף. זה היה אחד הכיפים. היית מדהים. היי! אם את לבד של שאלה אחרי את יכולות לעשות, האמת. לא, באמת, זה לא מפחיד. עמרי, בוא תסכם לנו, איך היה לך? היה מדהים, הרבה פחות מפחיד ממה שחשבתי. רגשות, טורפת. תודה רבה רבה. היה לי ממש כיף איתך. עמרי, מה אתה עושה לנו? Mom!